לי, את יודעת, כל החיים חלמתי על ניפוח סרוכית. נו, ו? כשהבנתי שאני לא יודעת לצייר אפילו פרח, אז כל התוכנית הזאת קרסה. ואחד, זה קשה? לא, זה בכלל לא קשה. זה נראה בלתי אפשרי. לא. מבחינתי. זה בכלל לא קשה, לא צריך לדעת לא לפסל ולא לצייר. פשוט צריך לאהוב. צריך ככה קצת גישה עם הידיים. וללמוד את זה. איך הגעת לזה? תמיד אהבתי זכוכית. החלטתי שאני צריכה לעשות משהו. לפני שנה וחצי חיפשתי לעשות קורס בארץ. את זה, אם ברשותכם, אני אסגור פשוט. חיפשתי לעשות קורס בארץ, מצאתי מקום בתל אביב שלימדו אותי את הפיסול של הזכוכית. את הניפוח, שזה הענבים שם, למדתי ב... מה ההבדל בין ניפוח ל... החומר גלם הוא שונה. הניפוח מתחיל מצינור, שזה צינור. והפיסול הוא פשוט ממוט זכוכית, שהוא צינור מלא, הוא לא צינור חלול. אני מתה על האבו נפחה. כן, נכון יפה. וניפוח זה פשוט שמנפחים עם הפה את האוויר בתוך הצינור. והפיסול, לא משתמשים בפה, משתמשים רק בידיים על המבר. לא באוויר, לא מנפחים את זה. לא מנפחים. זה ההבדל בין ניפוח לפיסול, ומשלבים ביניהם, כי זה לא יכול להיות רק ניפוח. כן, את משלבת גם עוד חומרים, אבנים, אני אוהבת. כן, כן, זה משהו שבא לי ככה רעיון, אני אוהבת טבע, אז בא לי ככה רעיון לשלב את הזכוכית. עזרת את הפרח לטבע. נכון, כן. כל אחד יכול או שצריך איזה שהם כישורים אומנותיים? לא, לא, אני חושבת שאפשר, שכל אחד יכול ללמוד. לא, אני בכלל טיפוס אומנותי, אבל... אני חושבת שכל אחד יכול לעשות את זה. גם התכשיטים שלך מאוד יפים. תודה. אני לא אשאל אותך מי הכין אותם. אין צורך. זה מיותר. אין צורך, כן. את יכולה להראות לנו דוגמה כדי שנוכל להתפעל אף יותר? אתם יכולים להסתכל על הגולות למשל, שזה משהו שלמדתי בארצות הברית. זה מאמן. כשאומרים גולות אז חושבים שזה הצעצוע של הילדים, אבל זו טכניקה מסוימת שגולה כזו לוקח להכין משהו באזור השעה וחצי. וואו. מה את אומרת? כן, וזה משהו שאנשים מתפעלים, תקחי שם מה יש בפנים? זה זכוכית גם כן. הכל זכוכית? הכל יוצרת... משלמים צבע? כן, כן, הנה, יש מוטות, יש מוטות צבעוניים. הטכניקה היא בנויה בצורה כזאת שאני בונה... בפטריה. צבע על צבע, ואני משתמשת במוטות זכוכית צבעוניים. ויש את הזכוכית השקופה, שהיא זה מה ש... זו המעטפת בעצם, שבתוכו בנוי הפרח. זהו, זה הרעיון. את יכולה להדגים לנו? בוודאי שאני יכולה. מה שאני אעשה היום, מה שאני אעשה עכשיו, זה... אני אעשה לכם פרח, שהבאתי פה דוגמה, את הפרח הזה אנחנו נעשה. כן. לא שיא האופנה, אבל אין מה לעשות, צריך את זה. יש קפה הגנה, שהם נורא מלוכלכות עכשיו, זה סביבון? זה סביבון, את יכולה להביא אותו, תביא לי, אני אראה לך. הוא פשוט מסתובב מדהים, בכלל לא. אוי, באמת מסתובב. כן. רצוי שזה יהיה על הרצפה. לא כדאי שהוא ינפול על הרצפה. לא. נשים. אפשר לעשות הכל. הכל אפשר לעשות. מה שאני אעשה עכשיו... יש מישהי שיש לה נעל מסרוכית, את יודעת? כן, עשיתי. לא הבאתי היום. אבל היא לא הייתה לו סינדרלה, היא נלכה ללכת. אז מה שאני אעשה עכשיו, זה בעצם את הפרח הזה שאתם רואות, תאוליה, שיכולה לקחת אותו ולהראות אותו פשוט. אני בבית כבר הכנתי, בשביל שיהיה לנו קצת יותר קצר, את הקטע של הגבעול עם ה... ואני פשוט, מה שאני אעשה, לפני זה, אני אראה איך אני עושה תעלי כותרת, בשביל... זה הכי מעניין. בוודאי. אז אנחנו, אני לוקחת את המוט. אני מכניסה אותו לאש. תריך איך זה מריח. זה מריח אולי מהבוסים ששמתי בבוקר. אני מכניסה אותו לאש. אני עכשיו מה שאני עושה זה אני ממיסה את הזכוכית. תכף אני צריך לאכול את הפטריה הזאת. אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל יש פטריה בתוך הפטריה הזאת. כן, ראינו. אני שמתי לב להכל. אני ממיסה את הזכוכית ואני אוספת חומר לצורה של כדור, ומה שאני עושה עכשיו זה אני ניגשת לפסל את העלה כותרת בעצם, או בכלל את העלה. ככה עושים עלה, אוספים קצת חומר. הזכוכית כרגע רכה מאוד, אני לוחצת אותה עם הפלייר שלי, עושה צורה של עלה, ומה שאני עושה עכשיו זה מותחת אותו. לצורה של עלה. כמה זמן יש לך עד שאת מורידה את זה מהלהבה, עד שזה מתקשה? זאת זכוכית שמתקשה די מהר. יש משהו באזור ה-5-6-7 שניות, עד שהיא מתקשה וכבר אי אפשר לאבד אותה. עכשיו אני מותחת אותה ועשיתי עלה. איזה יופי. עכשיו אני מנתקת את העלה מהמוט.
את מסובבת את הצד שאת רוצה לנתק? כן. והנה יש לנו עלה. וואו. עכשיו, הכנתי מראש כמובן כמה, כי לא נעשה את זה עכשיו כמה עלים, אז הכנתי מראש בשביל שנוכל לחבר את הפרח. הבנו את העין של ההדגמה. כן. אני עכשיו אקח את החלקים שהכנתי מראש, אני קצת אחמם אותם לפני בשביל שלא יתפוצצו לי באש יותר חמה. אני כרגע מחממת בטמפרטורה באזור ה-1900 מעלות. כמו שאני מכינה עוגה. בערך, כן. לא, באמת, הטמפרטורה פה יכולה להגיע לאזור ה-1300 מעלות. מה שאני עושה זה אני מחממת עכשיו את הקטע כאן. נותנת נגיעה, מחכה שזה יתקשה שנייה, ועלה כותרת אחד מחובר. אני אעשה את זה... אפשר שעות לשבת ולהסתכל. אני יכולה לשבת 4-5 שעות על המבאר, בלי לשים בכלל לב שהזמן עבר. לא, אפשר גם שעות להסתכל. לשבת ולהסתכל זה נורא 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 מעניין. כן, אני אעשה את זה... אני נוותר כרגע על הקטע של החימום, אבל... זה בדרך כלל מקצוע של גברים, אבל מיכל... אני, היו לי כבר תחביבים הרבה יותר גברים מהזכוכית. אני לא חושבת שזה מקצוע של גברים. צריך פשוט לאהוב. ולעשות. אין ספק שהטאצ' אומנותי זה שייך לנשים. קטע של אישה, נכון. הנה, ו... יש לנו פרח. עכשיו ניתן לו קצת הטייה. קצת צחק. כן, אני קצת אסדר אותו. איזה מקסים. קצת אסדר אותו. ויש לנו פרח, יצא כאן רווח קצת יותר מדי גדול, אבל בסדר, זה עניין של אומנות ובקוצר זמן, אז זה יוצא קצת לפעמים מתפקשש. אבל הנה הפרח שלנו. יש לנו זמן לחבר לו עלה? אין לנו. זה היה מקסים אבל. אז זה בשבילכם. תודה. נו, בא לך לנסות נעמה? עכשיו אתם לא נוגעות בזה עדיין כי זה מאוד חם. תודה רבה. תודה, מיכל. את יודעת, דווקא בבגדים אני מאוד אוהבת את הסגנון השקוף, החולצות שפות.